אני רוצה, כדי לסגור את כל העניין הזה על החיבור שבין שליטה, כוונה ופעולה, ועל ההבנה איך אנחנו היום יכולים לבוא ולדמות את הריחיים של מים ועד שעון השבת, מההדדיות שהייתה בין האדם והטבע, ועד ההדדיות שיש בין האדם ובין הטכנולוגיה, להזמין את הרב שבתאי הכהן רפפורט, ראש בית המדרש של המכון הגבוה לתורה, לשאת דברים, בבקשה. לכבוד הרב רבינוביץ', שזכינו, באמת זכות גדולה שיבקר אותנו, במיוחד הזכות לשאת ולתת ככה בבית המדרש, הרב פרופסור הרשקוביץ וידידי וראי הרב כץ, וידידי הרב דרור פיקסלר, שאמרת לו כמה פעמים שאם יש מישהו שתענוג לריב איתו, זה איתו. ממש תענוג, ונעשה את הדברים האלה כך. הנקודה שאצא ממנה היא באמת הנקודה שרב משה פיינשטיין כתב לגבי שעון שבת, אבל דווקא אני חושב כסיוע למה שנאמר קודם, לא מחמת המחלוקת. אבל לפני המקורות אני רוצה לומר דבר שהיה בעל פה, כשהייתי בשנת תשל"א אצל רב משה פיינשטיין, זכיתי להיות במחיצתו, ולמרבה צערי, אני מתבייש על זה, בימים הראשונים הוא היה צריך להעיר אותי בבוקר, וישבנו ולמדנו יחד לפני התפילה, ואז בא מישהו ושאל אותו, האם מותר, יש בעיה, הבעיה שבזמנה הייתה בעיית כל הזוגות הצעירים, קרה להם דבר כזה, שהם שכחו את הנורה של המקרר דולקת, ואז כשאתה פותח את הדלת של המקרר, המנורה נדלקת, זאת נורת להט, ופתיחת הדלת היא איסור דאורייתא. אז השאלה אם כאשר המקרר אינו פועל, האם מותר להוציא, לנתק את המקרר מהחשמל, ואז אפשר יהיה לפתוח את הדלת, ורב משה פיינשטיין אמר שכן, שאין עם הדבר הזה שום בעיה. ואז הייתי צעיר וחצוף, והוא גם עודד אותי לדבר בפניו ולשאול על מה שהוא אומר, ואז אמרתי לו ששמעתי מתלמיד של החזון איש עדות, ששאלו אותו שאלה כאין זאת, האם מותר לכבות להעביר את המתג ממצב של מעגל סגור, כלומר שהחשמל פועל למצב של כיבוי כאשר אדם עוזב את הבית בשבת אחרי הצהריים, השעון אמור להדליק את את התאורה בלילה, והוא לא רוצה שזה ידלק בלילה. והרעיון הוא שהחזון איש אמר שסגירת מעגל חשמלי בשבת היא מלאכה, ובאמת המעגל פתוח, במקום של השעון המעגל פתוח, הוא לא סגור. אני פותח אותו בעוד פתח, ואז כאשר המעגל ייסגר על ידי השעון, סופו של דבר המעגל יהיה פתוח, ואז המנורות לא ידלקו. ואז ענה לו החזון איש תשובה ש... אינני יודע אם היא הייתה היום בדיעבד, אני לא יודע אם היא הייתה למגדר מילטה או באמת. הוא אומר, אני אומר שלסגור מעגל חשמלי בשבת, למרות שהוא לא סגור, למרות שהוא פתוח, אבל אם אתה פותח או סוגר במקום מסוים, אתה גם כן בונה וסותר. כלומר, המעבר בין בונה וסותר הוא בסגירת כל חלק של המעגל, ולא רק במעבר ממצב, כמו שהוא כותב בספר שלו, ממצב של מת למצב של רוח חיים. כך אמר לי תלמיד שלו, שאני סומך עליו, אדם מפורסם, וכשאמר זה רב משה פיינשטיין, הוא כעס מאוד, ואמר שכל הרעיון של החזון איש לגבי זה שהוא בונה וסותר מוזר בעיניו, וטעמו של רב משה פיינשטיין היה לא בעל ההיבט העקרוני של בנייה וסתירה במעגל חשמלי, לו אפילו ניתן לחזון איש את אשר לא, שבאמת יש כאן בונה וסותר באופן מהותי, אבל יש סיבה אחרת שאין כאן בונה וסותר, וזאת מחלוקת אחרת שישנה בין החזון איש לבין רב משה פיינשטיין, זכר צדיקים לברכה, האם בניין הוא דווקא דבר שעושים אותו פעם אחת, או שיכול להיות דבר של בניין שהוא חוזר על עצמו, וההדיות גם כשהוא לא בונה, הוא עושה והופך פעם כך ופעם אחרת, האם אפשר לקרוא לזה בונה וסותר? הדוגמה היא למשל, אם מותר לתלות תמונה על הקיר בשבת, החזון איש כותב שיש כאן בניין דאורייתא, ורב משה פיינשטיין כותב שזה מותר לכתחילה, שאין עם הדבר הזה שום בעיה. אז לכן אין כאן בונה וסותר, ולכן השאלה של בניין וסתירה, הוא לא ראה אותה כבעיה בכלל. השאלה שהייתה באמת זה לגבי ניצוצות, שאז לא היו לפעמים
מנוע חשמלי היה עושה ניצוצות כל הזמן, מעצם פעולתו. והדבר שכותב רב מויש לגבי שעון שבת, בעצם זה אותה רוח הדברים. כשאני עושה מלאכה בשבת, כשיש דברים שאני עושה מלאכה בשבת, לעשות מלאכה בשבת על ידי שעון שבת, הוא טען שזאת בעיה של זילות השבת. יש כאן זילות של שבת, שמלאכות נעשות בשבת. מלאכות נעשות בשבת, הדבר הזה אסור, אלא אם כן הם התחילו מערב שבת, כמו שכתוב במשנה לשיטת בית הלל, אבל אם המלאכה מתחילה בשבת, הוא טען שיש כאן זילות עד שבת, וזה לא גרוע מאמירה לגוי. חוץ מאשר דברים שמותר לומר לגוי לעשות בשבת, מה מותר לומר לגוי לעשות בשבת? לכבות את האור, מותר לומר לגוי להדליק את האור, בשבת כך כותב הרמ"א שכך נהגו אף על פי שהוא לא אוהב את הרעיון הזה כל כך, וזהו, וכמובן דברים שהם אינם איסור דאורייתא, אלא איסור דרבנן, והם שוות לשוות במקום מצווה. אבל דברים שהם מלאכות דאורייתא, שלעשות אותם על ידי שעון שבת, הוא אומר שדינם כמו אמירה לגוי בשבת. זאת טענה שאותן כך הוא כתב, זה נמצא במקור שלפניכם, אבל בדבר הזה אני לא חושב שישנה מחלוקת, כי שאלת הזלזול בשבת, בעיית הזילות עד השבת, תמיד צריך לקחת אותה בחשבון. בכל שיקול הלכתי, גם כשפתרנו בעיות טכניות, צריך לחשוב על שאלת זילות השבת, והדבר הזה הוא ברור. הנקודה שאני רוצה לריב עליה היא הנקודה של עשיית מלאכה באמצעות מחשבת האדם, ואני רוצה לטעון שהטענות שהובאו מהר"ן וגם הטענה שהובאה משבט הלוי הן לא קשורות לעניין, הן לא ממין העניין בכלל. ישנה נקודה שהגליטל מסביר אותה, שצריכים, כשאנחנו חושבים על פעולה, אז באמת פעולה פירושו של דבר שנוצר כאן איזשהו שינוי, לא שהמצב נשאר כפי שהוא, והשינוי באמת כמו הרב פיקסלר אמר, דוקטור פיקסלר אמר, שהדבר הוא תלוי בפועל, צריך לחשוב עליו גם מצד הפועל, האם הפועל עשה משהו והאם הנפעל השתנה. למשל, כאשר אני מדבר על צד, הצבי נשאר במקומו וכל מה שהשתנה זה בתפיסת האדם. לפני כן הצבי יכול היה לברוח והאדם לא ראה אותו כזמין. אם היית שואל את האדם, יש לך צבי או אין לך, הוא אמר עדיין אין לי כי הוא יכול לברוח. אחרי שצדתי אותו, תפיסתי את הצבי השתנתה. אבל הצבי מצד עצמו לא זז, לא לקחתי אותו, לא הבאתי אותו למקום אחר. וישנה השאלה של הפעולה מצד הפועל, ועליה אני רוצה לדבר עכשיו. בדברים שנאמרו, הובא העניין של מלאכת הזריעה לרוח. זריעה היא המלאכה של לקיחת החיטים לאחר הדישה, בחיטים שהם גרעיני החיטה כבדים, המוץ והקש קלים. מה שקרה בדישה, המטריצה של החיטה נשברה, החיטה הופרדה מן הקש והמוץ, ועכשיו צריך, היא הופרדה מבחינה של מבנה, אז עכשיו המבנה הזה נהפך לתערובת. צריך עכשיו להפריד את הקש והמוץ המעורבים בחיטה. איך עושים את זה? אז כמובן יש שתי דרכים. דרך פשוטה, לקחת כל חתיכת קש ביד ולזרוק אותה. אבל אז מסתבר שהרווח שתרוויח מלאכול את הלחם שתקבל כך, לא יהיה שווה לאנרגיה שאתה משקיע בפעולה. כל העסק לא יהיה כדאי. ולכן המציא הקדוש ברוך הוא נתן באדם חוכמה, אף על פי שהוא גזר עליו בזיעת אפיך תאכל לחם, נתן הקדוש ברוך הוא לאדם חוכמה. מה לעשות? אני מנצל את התכונה של המוץ והקש שהם קלים יותר, אני זורק את כל התערובת כלפי מעלה, יש רוח, הרוח מסוגלת לקחת את הקש והמוץ, היא לא תיקח את החיטה כי החיטה כבדה, ולכן מה יקרה לחיטה? החיטה תיפול בחזרה למטה והקש ילך. עכשיו, השאלה היא מי עושה את הפעולה?
האדם עשה את הפעולה או שהרוח עשתה את הפעולה, האם זה נחשב שהאדם עשה את הפעולה לחלוטין או שהאדם רק גרם שהרוח תעשה את הפעולה, מה בעצם קרה? והתשובה היא לא פשוטה. התשובה ששמענו קטגורית, שברור שהאדם עושה את הפעולה, אז זה בדיוק במסכת בבא קמא כתוב לא כך. כתוב בפרק הכונס שאדם שליבה אש, יש ברייתא, יש איזה המקור השני שלפניכם בשורה 22, אדם שליבה את האש, אבל הוא הדליק אש וליבה אותה, והאש מכוח ליבויו לא הייתה יכולה לשרוף את ביתו של השכן. הבית צריך אש גדולה כדי לשרוף אותו. איך נהייתה האש הקטנה שהאדם עשה למדורה גדולה? באמצעות הרוח שליבתה את האש. עכשיו, אני לא רוצה כרגע להיכנס לדיני אש, כי זה תמיהה גדולה שהראשונים טוענים. לכאורה אש תמיד הולכת ברוח מצויה, שאת תוספות של התראשונים. אני רוצה להתעלם מזה כרגע. אנחנו מתייחסים כרגע לאש כאילו היא מכשיר של האדם. כלומר, האדם שמדליק את האש יהיה חייב כאדם המזיק. נעזוב כרגע את דיני האש. האדם הדליק אש, עכשיו הרוח הגדילה את האש והבית נשרף, האם זה נחשב שהאדם שרף את הבית? או כתוב בברייתא שלא. האדם פטור, ליבה וליבת הוא הרוח פטור, מכיוון שהאדם עשה את הפעולה רק באמצעות הרוח, אולי אפילו יותר גרוע. הוא בעצם, כפי שמוכח מהקשר הסוגיה, האדם רק אפשר לרוח לבוא וללבות את האש, לכן האדם פטור. זה דבר שכתוב בגמרא. נמצא שכשהאדם עשה דבר, הוא הדליק אש, הוא עשה דבר ממש, באה הרוח ויצרה מהאש מכשיר אפקטיבי להרס, מכשיר שניתן להרוס באמצעותו, האדם פטור. שואלת הגמרא, ומה ישנה מזורה ורוח מסייעתו? הרי אני יודע שבמשנה כתוב זורה, במלאכת, במשנה בשבת בין למתת מלאכות כתוב זורה, וזורה תמיד הרוח מסייעת אותו, הרוח של הטבע, הרוח של הקדוש ברוך הוא מסייעת, אותה רוח שמדליקה את האש, אומרת הגמרא, שבת זה סיפור אחר. עכשיו, אפשר היה לחלק הרבה דברים בין שבת לבין נזיקין, אבל הגמרא בוחרת בחלוקה מסוימת, מדויקת מאוד. החלוקה הזאת, תסתכלו מה שכתוב שם, מלאכת מחשבת עשרה תורה. בשבת מלאכת מחשבת עשרה תורה, אבל הכה גרמה באלמה וגרמה בנזיקין פטור. עכשיו, זאת אומרת שבעצם פעולת האדם באמצעות הרוח ניתן לומר שהיא לא פעולה. ובדבר הזה אני מסכים עם מה שידידי, קרא לו, דרור מותר? מה שידידי הרב דרור אמר, זה נכון, שבעצם הקישור בין אדם לפעולה, בין הפועל לשינוי, הוא צריך להיות הדוק והוא מאוד מאוד מוגבל. אבל בשבת הסיפור הוא אחר לגמרי. בשבת מלאכת מחשבת עשרה תורה. זאת אומרת, החילוק איננו חילוק של התחום, ההבדל שיש בין מלאכה לבין נזק, אלא יש כאן עניין בהלכות שבת שמלאכת מחשבת עשרה תורה, וננסה להסביר את הדבר הזה. האם גרמה בשבת מותר או אסור? אז זה גמרא בשבת, זה המקור בשורה 36. הגמרא אומרת, כתיב לא תעשה כל מלאכה, עשייה אסור, אבל גרמה מותרת. נו, ומה עם מה שאמרת ש... גרמה בנזקין פטור, אבל מלאכת מחשבת עשרה תורה. מה קורה כאן? אז גרמה בשבת מותרת, גרמה בנזקין מותר. אף על פי כן זורה ורוח מסייעתו, בנזיקין זה גרמה, ובשבת אתה חייב. מה הטעם הזה? אומר הראש שהטעם לזה הוא שמלאכת מחשבת עשרה תורה, אז כתוב בשורה 35, בהכי חייבה תורה, כיוון שמלאכה זו עיקר עשייתה על ידי הרוח. כך עושים מלאכה. אם אתה לא תשתמש ברוח לזרות, תהיה לך בעיה. כן? אז לכן בשבת אתה חייב. אם יש איזה מכשול בפניך, שאתה לא יכול לעבור אותו, אלא אם כן תשתמש ברוח, מלאכה זו עיקר עשייתה על ידי רוח, לכן אתה חייב. ההסבר הזה הוא נורא מוזר. מה אכפת לי ממך? זאת אומרת, מה אכפת לי מזה שקשה לך לעשות בלי רוח ולכן אתה חייב? מה זה משנה? אז
נכון שכאשר אתה זורע אתה עושה פעולה, אבל כבר הגדרנו את זה כגרמה, באופן מהותי זה גרמה, כך כתוב בגמרא. אם כן, זה שזוהי דרך המלאכה, לכן אתה, זאת אומרת, כי אחרת אי אפשר, אז מה? נכון שאחרת אי אפשר, ובכל אופן, זאת לא מלאכה, זאת רק גרמה. עכשיו, ישנו דבר נוסף שאני רוצה לדבר עליו, והוא בקיצור נמרץ, דבר מאוד מפתיע, והמקור כולו הוא לפניכם, והעולם געש על זה. אחד מהנושאים שתענוג לריב עליהם ואחר כך הסתבכו בספרות התשובות עוד ועוד להגדרות דקות ודקות מן הדקות ודקיקות מן הדקות, היה דברי המגן אברהם בריש נ"ב סעיף קטן ה'. כתוב בשולחן ערוך שמותר לתת חיטים לתוך ריחיים של מים סמוך לחשיכה. לפני כניסת השבת מותר להכניס חיטים לריחיים של מים והמים יתחנו בשבת. כותב הרמ"א, ולא חיישינן להשמעת קול, שיאמרו ריחיים של פלוני תוכנות בשבת. אז אף על פי שכולם יחשבו שיש כאן תעשייה, זילותא דשבתא, לא חוששים לזה, כי המלאכה התחילה מערב שבת. כלומר, מי שיקשיב וישמע את קול התחנה, אז מה הוא ידע? שזה כבר התחיל בערב שבת, אז אין כאן זילותא דשבתא. ויש אוסרים ברחיים ובכל מקום שיש לחוש להשמעת קול, גם כאשר זה התחיל מערב שבת. יש שאוסרים. מדוע זה אסור? מדוע יש האוסרים? אז המגן אברהם מדבר כרגע לא על זה שיש אוסרים, אלא על אלטרנטיבה. השמעת הקול היא לא הבעיה. הוא לומד בדברי התוספות שיש בעיה אחרת. מי שמתחיל מלאכה בערב שבת והמלאכה תימשך בשבת, האדם עלול, כמו שכולנו יודעים, להסתבך. אז מה יקרה? הוא חושב שהוא גומר את המלאכה אחת, שתיים, ואז מה יקרה? תיכנס שבת והעסק ימשיך לבד. ואם לא ילך לו, אז מה הוא יעשה? ימשיך את המלאכה וייכנס לשבת ויעשה את המלאכה בשבת. לכן אסור להתחיל מלאכה בשבת שהיא תימשך אל תוך השבת, שמה תעשה בשבת. זה הדבר. אומר התוספות שזה הסיבה של ברייטה שהיא לא כדברי בית שמאי. היא לא סוברת שאסור בכלל להתחיל מלאכות בערב שבת ולהמשיך בשבת. הסיבה היא שמה אתה תעשה את המלאכה בשבת. אומר המגן אברהם שדע לך, תסתכלו במגן אברהם, שבאמת בחיטים בריחיים של מים הוצרכנו לטעם של השמעת קול, ולא הבאנו את הטעם של תסתבך, כי הטעם של תסתבך הוא רק במלאכה דאורייתא. אבל לטחון חיטים בריחיים של מים, אפילו אם יהודי עושה את זה, זה גרמה וזה איסור דרבנן. זאת אומרת, להכניס חיטים לתוך ריחיים של מים, זה איסור דרבנן בשבת. וכך הוא כותב, תסתכלו על הדבר, בשורה 50, מה הנפקמינה בזה? הרי איסור דרבנן זה גם אסור. הנפקמינה היא אם יש צורך גדול לטחון בשבת. מה הצורך? אם השעה צריכה לכך, כגון סמוך לפסח, וצריך לטחון חיטים למצות, רשאי הישראל לשמור הריחיים שלא יתחמץ, דה שבות דשבותי. כלומר, אם הישראל היה תוכן ברחיים של מים, זה היה רק איסור דרבנן. כשהישראל, עכשיו, לתת לגוי לתחון, זה אי אפשר, זה קמח של פסח. צריך שהיהודי ישגיח, צריך שהיהודי יורה לגוי מה לעשות. אמירה לגוי בשבת היא איסור דרבנן. אבל אמירה לגוי שיעשה איסור דרבנן בשבת, מותרת במקום מצווה. אז לכן אומר המגן אברהם, מותר ליהודי לעמוד ליד גוי בתחנת ריחיים של מים, מכיוון שהדבר הזה הוא רק איסור, אפילו אם יהודי היה עושה אותו, זה איסור דרבנן, כאשר גוי עושה את זה, זה מותר לכתחילה. ולכן מותר לעמוד ליד גוי ולטחון בריחיים של מים בשבת. דברי המגן אברהם לא מובנים כל כך. גם הראיה שלו לא ברורה וגם הדיון שלו לא ברור. יש לו קושיות ומסקנתו אינה ברורה. מי שהסביר את דבריו, תסתכלו בעמוד 2 בשורה 4 מחצית השקל.
מה שאמרתי לכם לקוח בדיוק מדברי מחצית השקל, כאשר הוא אומר שההסתייגויות של המגן אברהם מן הרעיון שלו, שמלאכה, תחינה ברחיים של מים, היא איסור דרבנן ולא איסור דאורייתא, זה הסתייגויות על דרך האולי. אבל באמת זה כך. ועכשיו יש למגן אברהם כמה קושיות. המגן אברהם, אותם הסתייגויות שאמרתי שהם רק על דרך האולי, אני אגיד לכם מה הם. אחת, אומר המגן אברהם, אחד מהדברים שאסור לעשות, זה לפרוס מצודות חיה ועוף לפני השבת, שיצודו בשבת. למה? שמה תסתבך. ומה יקרה כאשר תסתבך? אתה לא תספיק, ותצוד בשבת. תפרוס מצודה ותצוד בשבת. אומר המגן אברהם, מה בכך? הרי מה צד? לא אתה, אלא מה צד? המלכודת, המצודה צדה. ואם אמרנו שמלאכה באמצעות ריחיים של מים היא לא איסור תורה, אלא רק איסור דרבנן, ולכן לא גוזרים על זה, אז גם צידה באמצעות מצודה זה לא איסור דאורייתא. יותר מזה, אומר המגן אברהם, לאפות לחם בתנור. אני רק שם את הלחם בתנור, מי אופה את הלחם? התנור. למה זה נקרא מלאכה שאני עושה? למה זה איסור דאורייתא? טוב, זה שאלות של המגן אברהם, והמחצת השקל אומר, הוא דחה אותם, והוא לא מסביר מדוע. הוא לא מסביר מה ההבדל בין אפייה בתנור, צידה ותחינה ברחיים של מים. אחר כך הסבירו את הדבר הזה, ובעצם מי שניסח את ההסבר היה בסף בתשובות אחי עזר, רב חיים עוזר, ואני אראה את הדבר מיד. אבל אני רוצה קודם כל ללמוד דבר של רבי עוזר מקלימנטוב, אחד מגדולי פולין, היה רב בעיירה קטנטונת קלימנטוב בפולין, רצו להביא אותו לפרנקפורט להיות רב בזמן הגט מקליבה, אמצע המאה ה-18, והסיפור הוא האם מותר לשים עלוקה בשבת. אז כתוב בשולחן ערוך, תסתכלו בשורה 57, כתוב שאסור להוציא דם מן המכה בשבת. יש פצע, רוצים להוציא מנו דם למטרה מסוימת של ניקוי הפצע או מניעת כניסת רעל או זיהום פנימה, וכתוב שאסור להוציא דם מן המכה בשבת, זה בסימן שכ"ח שעוסק בהלכות רפואה ותרופות. עכשיו, השאלה היא מותר להעמיד עלוקות בשבת. לא אני מוציא את הדם, אלא מה מוציא את הדם? העלוקה שהיא מוצצת את הדם. אז השאלה היא האם העלוקה היא כמו פרה שאני שם אותה, מוציא אותה לשדה ושהיא תאכל, או שהעלוקה היא ההמשך שלי ואז הדבר הזה אסור. אבן העוזר דן דיון מבריק בעניין הזה שניתן ללמוד ממנו הרבה, אבל זה לא העניין שלנו, לא הנושא שלנו, אבל בתוך הדברים הוא כותב שיש קשר בין שני נושאים, נזיקים ושבת. הוא מביא את הגמרא בבבא קמא, שאומרת שזורה לעשות דבר באמצעות הרוח, בנזיקים האדם פטור, אבל בשבת האדם חייב. בונה מזה אבן העוזר מודל, ואומר כל דבר שבנזיקים חייב, קל וחומר שבשבת חייב. הרי גם דבר שבנזיקין פטור מדין גרמה בשבת חייב. דבר שבנזיקין חייב, קל וחומר שבשבת חייב. ומזה טוען אבן העוזר שמי שמעמיד בהמת חברו על התבועה של חברו, מי שלוקח בהמה של ראובן, מביא אותה אל השדה של ראובן, אל החסה של ראובן, ואומר לבהמה תאכלי עכשיו לתאבון, וכך ילך שדה החסה שלו, והוא לא יתחרה בי בלמכור חסה ללא תולעים, האדם הזה הוא מזיק בידיים, אף על פי שלכאורה הוא הגרמה. הוא העמיד את בהמת חברו על החסה, ומי אכל את החסה? הבהמה, לא הוא. בכל אופן הוא נחשב מזיק בידיים. זה נקרא מעמיד הדבר הזה. לכן אומר אבן העוזר, להעמיד עלוקה כדי שתמצוץ דם, זה איסור שבת מקל וחומר מנזיקין. אם בנזיקין זה פעולת האדם, אז בשבת זה בוודאי פעולת האדם, ולכן זאת מלאכה שאסורה. אומר אבן העוזר, מתוך המודל הזה, נדחה המגן אברהם. יש לחבר שלי שעון, ואני אשים אותו בתוך ריחיים של מים, והוא ייתכן לאבק.
האם אני אהיה חייב בתור מזיק? בוודאי, זה כמו שאני זורק דבר של מישהו לתוך האש. בוודאי שאני אהיה חייב, כאדם המזיק, לא כאש. כמו שמעמיד בהמת חברו על תבואת חברו, הוא חייב מדין אדם המזיק. שאלה, אבל נניח שזה נכון, מי שזורק דבר של חברו לתוך האש, הוא חייב מדין אדם המזיק. ולכן בשבת, כאשר אני שם קמח לתוך התחנה, אני מקל וחומר צריך להיות חייב. ולכן הוא אומר שהמגן אברהם טעה במה שאמר שאין איסור בשבת לשים חיטים בתוך רחיים של מים. השיב עליו האחי עזר, וזה נמצא אצלכם בשורה, בעמוד 4, שורה, בעמוד 3, שורה 52, שהדבר הזה לא נכון, שבעצם המגן אברהם צודק. והוא אומר שריחיים, מה שכתב הראש, זורה ורוח מסייתו, כי אי אפשר לזרות בלי רוח. אבל אפשר לטחון בלי מים. איך תטחון בלי מים? בשרירים. ומאחר שאפשר לטחון בשרירים והרוח היא לא הכרחית, לכן ברוח זה רק גרמה ולא מעשה בידיים. דבר מופלא. אפשר להוציא גם כן, נכון? נכון. דבר פלא. יש אגליטל במלאכת זורה, סימן ד' שהוא עניין יסודי ומכונן לפי דעתי בהבנת העניין של זורה ורוח מסייעתו. ועכשיו מדין שוחד, כמו שאני מחויב לרב מוישה פיינשטיין שזכיתי להיות תלמידו, אגליטל לא זכיתי להיות תלמידו, אבל הוא סבא של אמי זיכרונה לברכה, ולפחות אני חייב לומר את דבריו, להביא את דבריו. הוא אומר שמלאכת מחשבת עשרה תורה, מלאכת מחשבת זה במשכן, ובמשכן היה זורה, ויש תנאי במשכן שמלאכות המשכן יהיו מלאכת מחשבת, ויש לו רעיון נפלא, וזה נמצא במקור שאצלכם בשורה 20. הרעיון הוא חדש ולכן הניסוח מפותל קצת, אבל מה שהוא טוען שכאשר ו אני יורד לעמוד 3, שורה 40, ולפי ששמח פרשת ויקל, פרשת שבת למלאכת המשכן, יש מלאכת מחשבת בשבת. וכיוון שמלאכות המשכן יהיו מלאכת מחשבת, אז גם זורה זה מלאכת מחשבת. ממילא מוכח שנחשב האדם עושה את המלאכה, ואם לא כן, אלא שנחשב ממילא על ידי הרוח, איך יועיל מחשבת האדם למה שנעשה על ידי הרוח לעשות מלאכת מחשבת? מה פירוש הדבר? מחשבת על מה שלא אתה, לא מתקשר. אי אפשר לקשר את המחשבה שלך עם משהו חיצוני. לא הולך יחד. אז אני לא מדבר על זה, על המחשבות של פרופסור פיקסלר, על זה שאני מפעיל את הרוח, אני חושב והמעברר מתחיל לפעול ונוצרת רוח. אני מדבר רוח שבטבע. אז כשאני חושב על הרוח, אם הרוח תהיה גורם חיצוני ולא אני, איך מועילה המחשבתי על הרוח? זה לא מתקשר בכלל. והמלאכה צריכה להיות מלאכת מחשבת, כלומר שמחשבתי מונחת פה. מחשבתי יכולה להתקשר רק למעשה שלי. זה תיאוריה של האגליטל בהקדמה שלו, וגם במלאכת מבשל, שהוא טוען שבשבת יש דין מיוחד של מלאכת מחשבת, וזה אומר שהאדם הוא חלק מהפעולה. אני לא שופט רק את הפעולה כפי שהיא נעשית, אלא באדם, והדוגמה לזה שיש בשבת נפקמינה מכל הדברים שבתורה, ששינוי במלאכה הוא רק שינוי באופן שהפעולה מתבצעת, לא איך האדם מבצע. אין הבדל אם אדם משחית את זקנו ביד ימין או ביד שמאל, זה לא שינוי. השאלה רק אם הוא משתמש במספריים או בתער, האם אופן הפעולה הוא שונה. בשבת ימין ושמאל נחשב שינוי, כי האדם הוא חלק מן הפעולה. האדם הוא חלק מן הפעולה כי יש דין של מלאכת מחשבת. מלאכת מחשבת זה האדם. אם האדם לא פעל, אי אפשר לדבר על מלאכת מחשבת. ומאחר שזורה היה במשכן, וממילא זורה הוא היה קשר למלאכת המשכן, סימן שזורה זה מלאכת מחשבת, סימן שזורה זה מעשה אדם בשבת. במשכן ובשבת. אז זה כבר לא חלק מהלכות שבת, זה דבר אחר לגמרי. וכאן אני רוצה לטעון דבר פשוט. זה הרעיון של הטכנולוגיה. מביאים את בני ישראל למדבר, מקום שאין כלום, ואומרים להם, תעשו משכן. איך תעשה משכן כשאין לי כלום? קח את מה שיש לך, ותלמד ממה שיש לך לעשות את מה שאין לך. אז נכון שזה לא ממש שלא היה להם כלום, כתוב שהם הביאו איתם תחלת וארגמן ותולעת שני, אז היה להם תחלת.
אבל יש מלאכה של כושר ומתיר, שכתוב שמאיפה לומדים לכת כושר ומתיר? שציידי חילזון כושרים ומתירים את הרשת. זאת אומרת, אילו לא היה לך חילזונות, מה היית צריך לעשות? לצוד אותו בים. אז נכון שהם הביאו תחלת, אבל כל הלמתת של מלאכות בשבת מתחילות אם אין לך כלום ואתה מתחיל משום דבר ועכשיו אתה עושה. אז אתה מכשיר קרקע כדי לזרוע, זה מלאכת חורש. אתה זורע בקרקע הזאת, אתה מגדל שם דברים. אתה כושר, אתה מגדל פשטן, ואז אתה כושר חבלים כדי להציג בעלי חיים. אתה מתחיל מכלום ואתה מקבל משכן. הצעדים הדיסקרטיים מכלום למשכן, זה המלאכות של שבת. אז המלאכות של שבת הן לא הפעולות שאסורות מדין פעולת האדם, או שמצווה לעשות מדין פעולת האדם בנזיקין, אלא הם צעדים שבן אדם בר דעת, שיש לו תכלית ויש לו שליטה, הוא שולט והוא עושה ומשתמש במשאבים שיש לו כדי להמשיך הלאה ולעשות מה שאין. זה הרעיון של מלאכות שבת, זאת המחשבה שיש. לכן באותו רגע שאדם שולט על משהו, לא אכפת לי אם הוא משתמש במשהו חיצוני או במשהו שקשור אליו. לא אכפת לי אם זה עבר מעבריו או דבר חיצוני או הרוח. כל עוד שהוא שולט, השליטה שלו היא בדיוק מה שהתורה ציוותה במלאכת המשכן ומה שנאסר בשבת. עכשיו השאלה אם האדם שולט או לא, זאת השאלה. כדי שהאדם ישלוט, המבחן של השליטה הוא שהוא לא טרמפיסט, הוא לא רוכב על משהו, אלא הוא שולט, כלומר, זה תלוי בו. כשאתה מבשל בשמש, אתה טרמפיסט, כי במה אתה תלוי? שיש אור. מה אם אני רוצה לבשל בלילה? אי אפשר. אז לכן בישול בחמה הוא לא בישול. אבל בישול בתולדות חמה, מה קורה אם אני שמרתי דבר חם ואני יכול לבשל בו בלילה גם כן? זה כבר דרבנן, זה כבר דומה, כי זה נראה שאתה יכול לבשל בלילה, למרות שלא עולה הרבה זמן, לכן זה לא מן התורה. אבל הרעיון של השליטה הוא הרעיון החשוב. טוב מאוד, ריחיים של מים או חשמל של מים הוא רעיון מצוין, ואני תמה מדוע בירושלים אין תחנת קמח של מים. זה רעיון כל כך טוב, למה תרחו לעשות תחנת רוח? שיעשו תחנת רוח ריחיים של מים, יהיה יותר יפה. מה הבעיה? היי, או, בדיוק. כשאני משתמש בריחיים של מים, אני טרמפיסט. מה אני צריך לעשות? לחפש איך יתחיל רצפט, מתכון, להקמת ריחיים של מים או חשמל של מים. תמצא נהר. נו, תמצא. בסדר? אז תגיד, תמצא רוח? לא, אז זה כתוב מסכת תענית, שמשיב הרוח אומרים גם בימות החמה, מדוע? כי הרוח היא בכל מקום. כמו שכוח הכבידה בכל מקום, כמו שקרקע יש בכל מקום, כמו שהגנטיקה של הזרעים היא בכל מקום, הרוח היא משאב זמין, והאדמה היא משאב זמין, וזה חלק מן הטכנולוגיה. השמש לא, והנהרות בוודאי שלא. אז לכן זה הדבר שאומר המגן אברהם. כשאתה לוקח דבר שמזדמן, זה לא נחשב שאתה שולט בו. כאשר אתה לוקח דבר שהוא בשליטתך, שהוא דבר טכנולוגי, אפילו שבנית אותו, ופעם הוא לא היה בידיך, ועכשיו הוא בידיך, כמו הקרקע שאתה יצרת באמצעות החרישה, מקודם לא הייתה לך קרקע, אבל אישרת, הכנת קרקע, מעכשיו זה מכשיר שלך, כי אתה יכול להכשיר קרקע בכל מקום. אתה יכול לבנות תחנות חשמל בכל מקום. יש לך אש, אתה יכול להדליק אש, אתה יכול לעשות טורבינה, אתה יכול להדליק חשמל, ויש לך אמצעי שהוא זמין לך. אז ההגדרה של מלאכות שבת יש לה הקשר הרבה יותר גדול מנזיקין, כי זה עניין של הקשר כלכלי והקשר טכנולוגי. ולכן השאלה היא שאלת השליטה. עכשיו, אם אני מצליח לשלוט במלאכה דאורייתא באמצעות המחשבה שלי, אם אני לא עושה מלאכה דאורייתא, אני מסכים בהחלט עם מה שנאמר קודם, הדבר תלוי בחשמל, וחשמל גם רמוישה אמר שאין בו איסור כשלעצמו. הדברים האלה בהחלט יכולים להשתמע, חוץ מאשר העניין של זילות הדשבתא, שמסתבר שזה לא שייך לגבי דברים שהם עונג שבת. אבל כאשר מדובר שאני במחשבתי מחולל איסור דאורייתא, מכיוון שיש משהו שיודע לקרוא את המחשבה שלי ויכול לעשות איסור דאורייתא, אני שואל, מתי אני שולט יותר? כשאני עושה דבר בכוח השרירים שלי או כשאני חושב וזה נעשה? אני בטוח שכשאני חושב וזה נעשה זה שלטון הרבה יותר גדול מאשר לעשות. מצות המכונה הראשונות, שרב שלמה קלוגר בספר מודעה לבית ישראל, טען שהם לא מעשה אדם ולכן הם לא לשמה,
הם היו מצות שהופעלו בכוח השרירים, המכונות היו בכוח השרירים. אדם ניע את המנואלה והוא זה שעשה את המצות. אף על פי כן, היות והוא לא שלט בתהליך, מכיוון שהתהליך מוכתב על ידי המכונה, ראו שזה לא מעשה אדם. אבל מה קורה כשאדם שולט בתהליך? האם הדבר הזה הוא מעשה דאור, הוא איסור דאור? היית חושב שברור, זה בדיוק זורה ורוח בסייתו. לא מכיוון שיש זה צורה של פעולה, כמו שרבן כתב, אלא משום השליטה שיש לאדם בפעולה. ועכשיו השאלה היא באמת שאלת השליטה, כמה אדם שולט? אני מסכים בהחלט, אם אדם הולך לתומו ונפתח הדלת, או אדם הולך ומצלבים אותו ברחוב, הוא לא שולט בתהליך. אדם נכנס לחדר ונדלק האור, ואדם יוצא והוא לא רוצה שהאור יכבה, אבל האור נכבה בעל כורחו, ודאי שהוא לא שולט. מי ששולט זה אותו קמצן אנרגיה שתכנן את בית המלון. אבל כאשר זה מערכת שאדם שולט בה בכל מהלכה מתחילה ועד סוף, יחברו לאדם מכשיר וירטואלי שהוא ישלוט בכל התהליך של המצא מתחילה ועד סוף, על אובי המצא, על מה שקורה במצא, הוא יוכל כל הזמן לפקח על המכונה ולדאוג מה לעשות, ייתכן שאף אחד לא יחלוק שהמצא הזאת היא מצא כשרה כמעשה של האדם ממש. ידיים זה לא הידיים, אני מסכים עם מה שנאמר, ידיים זה המוח, האדם זה המוח. כשהאדם שולט, כשדעתו שולטת, זה נחשב מעשה אדם בהלכות שבת, במשכן. ואני רוצה לסיים כאן, תודה על ההאזנה ותודה מקרב לב לרב רבינוביץ' שטרח והגיע לפה וכיבד אותנו מאוד מאוד בנוכחותו. תודה על הידידות שלו, ואי רצון שנזכה עוד להתווכח ולברר דברים, ובסך הכל מן הדיבור תעלה ותזדקק להשמועה כהלכתה. תודה רבה לכם.